בהחלט שחקן על המועדון, בכל תפקיד. גומז, לאסולין. כדור טוב פנימה עכשיו לפישביין, ברגל שמאל, מנסה למצוא שחקן פנוי, הכדור מגיע לגומז. חסן מרחיק את זה לקר. אני מניח שיוסי יכין אותה מבחינה מנטלית בצורה הכי טובה, היא יכולה לעבור את המשחק הזה, זה לא יהיה קל. אם היא יכולה לזכות בגביע, יהיה לה קשה, אבל אתה יודע. עומר פרץ, גם הוא במשחק נהדר. יש שם עבירה עליו, ללא ספק. שני שחקנים נכנסים בו. הנה פישביין. עדיין פישביין. איזה מלחמה של פינס. פינס. עם עבודת הגנה טובה, כמו שאתה אומר. יאללה. עוד מרוצים מהקצב. פישביין מול עומר פרץ, עכשיו גם מגיע סופר, ועומר פרץ לוקח את זה בקלות. גם הוא במשחק נהדר היום. עומר פרץ. מול קפלן. אדיר טובול מרגיש לא טוב, ויש לו כאבים במפסע, זה אולי משהו שכן יותר עשוי להרגיע את אוהדי נתניה. ובהחלט שחקן שנותן את הנשמה למועדון, בכל תפקיד. גומז, לאסולין. כדור טוב. לא, אבל כשאתה לוקח שחקנים מהירים כמו טל בן חיים ומוחמד גדיר ושחקנים כאלה, אתה אומר, הנה, יש עוד שחקן, זה לא שחקן, זה מטוס, זה טיסן. כן. לבוא ולומר, השתדל, ניסה, יום פחות טוב. כן, תמיד פרננדס מנסה, אין ספק בכלל, הוא רץ, מתאמץ, אבל היום לא הלך לו כמו ליתר חבריו, אבל אין הנעת כדור מסודרת. המשחק לא הולך דרך האגפים. הפועל פתח תקווה, במה מתחילת המחצית השנייה הבעיה אצלה? אולי עכשיו דרך האגפים היא תעשה משהו. הנה פישביין. רז זהבי שיחק אותה. כן, תשמע, מה שרז מוציא מהפה שלו, תבין, יש לו גרנטי, כמו שאומרים. נו באמת, לא מתאים. ניסן ילך הביתה, יראה את המשחק, הוא יראה שהשופט לא טעה בשום דבר. ליאור אסולין יוצא קדימה, אבל עומר פרץ לקהל כדי להדליק אותו עוד יותר, למרות שלדעתי הוא באמת ברמת מוטיבציה כל כך גבוהה שאין צורך. כן, ולכן שי הולצמן כבר עומד דקות ארוכות. מה זה? לא אהבתי לראות את זה. לא אהבתי לראות את מה שעשו הפועל פתח תקווה עכשיו. במקום סופר כמה הוא מהיר. אתה לא כדור חזק. הכדור הגיע איכשהו, הכל הולך. תראה מי יורד למטה, אור פישביין החלוץ שנכנס. מחויב, זה בסדר.